חושב שהלחימה מתקדמת היטב, צעד אחר צעד. מחבלים רבים מחוסלים בקרבות, ואנחנו עושים את מה שנדרש. גדודי החמאס סופגים מכות קשות, ואנחנו מפרקים גדוד אחרי גדוד. אפשר לראות כאן את אזורי העיר עזה. בכל מקום כזה, בכל ריבוע כזה, יש לפחות מסגרת גדודית או פלוגתית. המסגרות האלה הולכות ומתקרסמות, הולכות ומתפרקות כתוצאה מהפעולה הנחושה של לוחמי צה"ל. אני יכול לומר לכם ש12 מפקדי גדודים של ארגון הטרור חמאס כבר חוסלו, והיד עוד נטויה. אנחנו נגיע לכולם, לשרשרת הפיקוד ולמחבלים שבשטח. בצפון הרצועה מתחוללת לחימה. אנחנו קוראים לאזרחים לעזוב את צפון הרצועה ולרדת אל מדרום לנחל עזה, אל דרום הרצועה, שהוא החלק הגדול של הרצועה. המקום הזה הוא בטוח יותר. בתוכו יש גם את האזור הבטוח, הסייף זון, שנמצא במואסי, שבו לא תופעל אש, וכל מי שיגיע אליו יימצא במקום בטוח. אנחנו נספק לשם, או המצרים יספקו לשם, את מה שהם מחליטים, ולאוכלוסייה יהיה את המינימום הנדרש, שזה מזון, מים ותרופות. כל מי שנמצא בעיר עזה מסכן את נפשו וצריך לרדת לשם.